בוקר טוב ושבוע טוב. אני מתכבד לפתוח את הישיבה השבועית של הממשלה בירושלים בירת ישראל. היום יום ראשון, י"ט בחשוון התש"ף, 17 בנובמבר 2019. הממשלה תציין היום את יום המחויבות הלאומי לבטיחות בדרכים ותדון בין השאר בהקמת מרכז מורשת לתולדות התקשורת הציבורית בישראל. אני מתכבד להעביר את רשות הדיבור לראש הממשלה בנימין נתניהו. אדוני, בבקשה. אני מבקש לברך תחילה את כוחות הביטחון על ביצוע מושלם של מבצע חגורה שחורה. אני גם מבקש להודות לחברי הממשלה שקיבלו פה אחד את ההחלטה החשובה לצאת למבצע. מטרות המבצע הושגו במלואן, ושוב אני מבקש להבהיר, ישראל לא התחייבה לכלום. ומדיניות הביטחון שלנו לא השתנתה בכלום, בדבר אחד אפילו. אנחנו שומרים על חופש פעולה מלא, ואנחנו נפגע בכל מי שינסה לפגוע בנו. בסוף השבוע בוצע ירי לבאר שבע על ידי חמאס. הנחיתי את צה"ל לתקוף מיד מטרות חמאס ברצועה. שוב, מי שפוגע בנו, אנחנו נפגע בו. אנחנו ערוכים לכל תרחיש, וכוחות הביטחון יודעים בדיוק אילו תוכניות עליהם לעשות כדי להגן על מדינת ישראל בכל זירה וזירה. אנחנו נעשה הכל כדי להבטיח את ביטחון ישראל. מדינת ישראל עוברת בשנים האחרונות מהפכה גדולה בתחום האנרגיה. הממשלה הפחיתה את השימוש בפחם כחצי, ויש לנו תוכניות לא פחות גורפות וחשובות קדימה, ואני מבקש ממך, שר האנרגיה יובל שטייניץ, על הפרט. תודה רבה, ראש הממשלה. אני אציג היום בממשלה את התוכנית לסוף עידן הפחם במדינת ישראל. לפני 5 שנים התחלנו בהפחתה דרמטית בשימוש בפחם המזהם. הפחתנו בחצי, כפי שציינת, ראש הממשלה, ואני אציג היום את המשך התוכנית, השליש האחרון שלה, שהוביל אותנו לסוף עידן הפחם במדינת ישראל בשנת 2025. הפחם יוחלף גם על ידי גז טבעי וגם על ידי אנרגיות מתחדשות. אנחנו נציג את העלאת יעד האנרגיות המתחדשות היום בין 50% ל-80% עד 2030, והתוצאה הסופית, שהיא החשובה ביותר, ראש הממשלה, היא דרמטית. כפי שאפשר לראות בשקף הזה, התחלנו להפחית את זיהום האוויר שאנחנו נושמים במדינת ישראל, הוא כבר ירד בחצי, וב-2025 זיהום האוויר מייצור החשמל במדינת ישראל יורד לאפס, כמעט לאפס מוחלט. אנחנו שמים סוף לזיהום האוויר במשק האנרגיה ובייצור החשמל במדינת ישראל. תודה רבה. תודה. תודה רבה. תקשורת, תודה רבה.